מה? לא נצרוך עוד דלק. בדיוק, זאת התשובה. כי הרוע הראשון שהמציא את החשמל, הוא הלך דרך הרבה יותר ארוכה ממני, לא בשביל החשמל, בגלל שהוא בזבז את הזמן ולבדוק דברים אחרים שלא עבדו בסוף. הוא עשה המון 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 ניסויים עד שהוא מצא. כמו נגיד שיש חדר חשוך, וכולם מחפשים, נגיד איפה יש את השקע של החשמל, את המתג, בסדר? ומישהו בא, עובר על כל הקירות ככה, ממשש בידיים עד שהוא מוצא. ואז הוא אומר לכולם, טוב, תקשיב, ואז פעם באה שמישהו נכנס לחדר, הוא אומר לו באוזן בשושו, אתה יודע, תקשיב, לך 3 מטרים ממינה, שני צדים שמאלה, ותרים את היד למעלה זה שם. עכשיו, אז בסוף הם עשו את אותו פעולה, להדליק את האור, אבל מה, הוא עשה דרך יותר קצרה. אז קודם כל, זה מראה שלכאורה אפשר לעשות את אותו פעולות, ההכרחיות, ועדיין לעשות דרך יותר קצרה. עכשיו, אותו דבר גם, בחיפוש רוחני. יש נגיד בן אדם שחושב שאולי אם הוא יקרא הרבה תהילים, נגיד, זה יביא לו הערה, נניח. אם הוא יקרא הרבה זוהר, אם הוא יעשה מדיטציה, אם הוא פה, אם הוא שם. עכשיו, יש מישהו שאומר לו, תקשיב, בדקתי את זה, זה לא עובד, בדקתי את זה עד הסוף, ב-100% זה לא עובד, יש משהו אחר שאם תעשה אותו, הוא יעבוד, ואם לא, הוא לא יעבוד. אז כאילו קיצרת לו את הדרך. ומה קיצרת לו את הדרך? וזה שחסכת לו... לא יכול להגיד לו, ואם לא, זה לא... הוא יכול להגיד משהו. רגע. הוא יכול להגיד מה שהוא רוצה, ואתה לא חייב להאמין לו. הוא יכול להגיד, הוא רוצה להגיד מה שהוא רוצה. אתה אל תאמין. קיצור, אני יכול לבוא, להגיד לך, תקשיבי, בשביל שזה יעבוד לך, צריך לעשות X, להיצמד לאמת. תעשי את זה, זה יעבוד, לא תעשי, זה לא יעבוד, וזהו. ואז, אם תחליטי להאמין לי, אם תחליטי להאמין לי, טענתי לפחות, אולי אני ממציא, אולי הכל בסדר, אבל אם תחליטי להאמין לי, אז, אני טוב, אז אם בזמן מלך, חסכת לעצמך את המדיטציות ואת הללכת להתבודדויות וצומות ולסגור את העסק שלך ולהתנתק מאנשים, את כל זה חסך. ואם לא תעשי את זה, אז תתחיל לעשות גם את זה וגם את זה בסוף, בשביל להגיע לסוף. זה הכל. זאת אומרת בעצם שהדרך שלך במרכאות יותר קצרה כי גילו לך את הפתרון, עכשיו אתה צריכה לראות שהוא נכון. הבנת את ההבדל? הבנת למה זה יותר קצר? באיזה מובן זה יותר קצר? כן. מה הבנת? הבנתי שגילו לי את הפתרון ובגלל זה הדרך שלי יותר קצרה, זאת אומרת לא הייתי צריכה להמציא את החשמל. בשביל זה הייתי צריכה פשוט ללכת ולהדליק את החשמל. נגיד במקצוע שלך, נגיד שאת עכשיו אחרי הרבה שנים פיתחת שיטה לעשות משהו מסוים. את מלמדת מישהו את השיטה הזאת. זאת אומרת שאת קיצרת לו את הדרך. הוא יכל להגיע לזה, אבל היה לוקח לו המון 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 זמן עד שהוא היה מגלה מה נכון לעשות, ואת חסכת לו את זה. אבל מי שיש לו דרך קצרה, כאילו, זה לא... זה לא נראה כאילו שהוא מפספס משהו? אם בן אדם נכנס לחדר חשוך והוא מדליק את האור מיד, או שהוא מחפש את הזה ואחר כך מדליק את האור, אז הוא שהדליק את האור מיד, הוא לא פספס משהו? מה האמת? שפספס משהו. גם פספס משהו. שתולי מאיפה מסתכלים על זה, מהיבט מסוים, אם נאמר שיש יתרון לחיפוש עצמו, אז הוא פספס משהו. אם נאמר שאין משמעות לחיפוש, אלא רק להגיע למטרה, אז הוא לא פספס משהו. לדוגמה, אם נגיד נאמר שהמטרה בסוף היא להדליק את האור, אז לא אכפת, אז מבחינתי תעשה את זה אוטומטית, שאני אכנס ונגיד יווי אור שיהיה אור. אבל אם נאמר שהמטרה היא נגיד ליהנות מהאור, נניח סתם ממציא, אז נאמר שאם אתה חיפשת קודם את האור, אז אולי אתה יותר נהנה מהאור אחר כך, אולי. מהבית מסוים גם לא, כי אתה כאילו כבר עצבני לזה שלא מצאת אותו, אז אתה גם פחות נהנה ממנו, בסדר? לכן מהבית מסוים, מהבית מסוים, החיפוש הוא כאילו את מפספסת את החיפוש. מה אתה רוצה להבין? איך המורה הרוחני יודע שהדרך הרוחנית היא מדויקת ולא מקרית? הוא לא יודע.
אז איך הוא יכול להביא את ה... סתם, הוא יודע הפוך, הוא יודע שזה גם מקרי, ושזה גם סיבתי, ושגם אין הבדל בין סיבתי לאקראי. אוקיי, אז... הבנת? מבחינה מסוימת, הוא לא יכול להביא את הבן אדם. נכון. אז אין דרך. מבחינה מסוימת. אז מה האמת? עוד פעם, להגיע לסוף זה גם סיבתי, זה גם אקראי, וגם אין הבדל בין סיבתי לאקראי. אנחנו משחקים פה משחק, וכשמישהו בא ואומר כואב לי ראש, אז הפתרון הוא גם סיבתי, גם אקראי וגם אין הבדל, ואז בוחרים את הסיבתי בשביל... אתה בא ואומר שזה סיבתי. נכון. אז צריך להחליט בסוף, או שזה מקרה או שזה סיבתי. אני לא צריך להחליט בסוף, אתה צריך להחליט בסוף. לא, המציאות צריכה להחליט, ויש אמת, זה לא... זה כמו להדליק טוב, זה לא תהליך מקרי, זה תהליך סיבתי. אם מבחינתך להדליק את האור, אם מבחינתך להדליק את האור זה סיבתי, אז גם זה סיבתי. גם להגיע להיות מאושר זה סיבתי. ואיך המורה הרוחני יודע שזה סיבתי? אני אחזור עוד פעם? כן. איך הוא יודע את זה? מי שמבין... זה תהליך שהוא רוחני, הוא לא תהליך שאפשר למדוד אותו. בעיניך הוא רוחני שאפשר למדוד אותו. בעיניך, כי אתה עוד לא מבין מה קורה פה, אתה אומר, זה נראה לי תהליך רוחני. לא, לא, זה יש תהליך מדויק, בדיוק. יש משהו במוח שעושים ככה וככה וככה וככה, עד שקורה משהו מסוים. זה מדויק, זה בדיוק כמו לתקן מנורה, אותו דבר. אין הבדל, זה מדויק, זה יש נוסחאות והכל עובד וזה פיקס. אבל התהליך הזה הוא תהליך אנטיבי. בעיניך. אז הוא תהליך טבעי? בעיניך. אז למה לוקח להם כל כך הרבה זמן להגיע לזה? אתה לא מיישם אותו. למה שאני לא אעשם אותו? קרה לך פעם שמכשיר חשמלי נגיד התקלקל והלכת לחנות ואז הוא החליף שתיקן איזה חוט וזה פתאום עבד? כן. יפה, זה לא על טבעי, איך זה יכול להיות? אבל... גם זה על טבעי. אז למה כל כך הרבה אנשים מנסים ולא מצליחים? מה, מנסים לא נכון כנראה, מנסים בדרך לא, לא נכונה. יש הרבה אנשים שמנסים לעשות פעולות בדרך עקומה. מה תגיד א', ב' וג', אני מגיע. לא רוצה להגיד לך. למה שאני אגיד לך? למה, למה שאני אגיד לך? למה לא? מה יצא מזה שאני אגיד לך? אתה תשכח את זה אחרי דקה, לא? נגיע, קודם כל. ואם אני אגיד לך, אתה תיישם? כן. באמת? כן, אם זה תהליך... למה שאני אסמוך עליך? למה פעם ראשונה שאנחנו נפגשים? אבל אם זה תהליך שהוא רציונלי... נכון, נכון. אז נגיע, כן. נכון, נו, וכל מה שאמרתי לך אדם לעשות עשית? כי זה לא היה תהליך רציונלי. לא תהליך רציונלי? לא. לשים לב למילים שאתה מדבר, סובייקטיבי, אובייקטיבי, זה לא רציונלי, זה מיסטי. לא, זה אפשרי, אבל זה לא מביא אותי לשום מקום. יישמת את זה עד הסוף? עד הסוף. אז יפה, לכן לא הגעת לשום מקום. עכשיו, בואו נקרא לכם פסקה מרבי נחמן על זה ספציפית. שאלה? כן. השאלה היא באמת הנמשל דומה למשל, כי בנמשל יכול להיות שנגיד מציאת האמת, נגיד. יכול להיות שזה לא, כאילו, ככל שחיפשת יותר, זה נותן לך יותר דרייבר למצוא, זה מחזק אצלך את המוטיבציה, נגיד, כן ללכת בצורה מוחלטת לאמת, אז יכול להיות שזה לא משנה בכלל, אם מצאת את הדרך הקצרה או ארוכה. כי אם מה שנדרש בסופו של דבר להתחבר לאמת זה הרצון שלך, אז מהבחינה הזאת אפשר להגיד גם שהלך דרך ארוכה ויותר שלו מגיע עם מוטיבציה בסיסית יותר גדולה מאשר מישהו אמרו לו את התשובה הסופית, אז הוא כאילו אין לו את כל הרכוש, ההיסטוריה של החיפוש, זה דווקא דוחף אותו יותר. מה שאתה אומר זה נכון, גם נכון בבית מסוים. בוא נחדד, אנחנו מחדדים כזה דבר. מה שאמרנו שאפשר לקצר את הדרך, נגיד לגבי חשמל, הוא אומר, בחשמל צריך לעשות פעולות מסוימות, ואז אם תעשה אותם יהיה חשמל, לא תעשה לא יהיה חשמל. אבל הוא אומר, אולי בלחפש להגיע לאמת, הפעולות שאתה צריך לעשות,
זה להתאמץ. הפעולה עצמה זה מאמץ. ולכן, אתה לא יכול ללכת לחסוך מאמץ. צריך להתאמץ, צריך לרצות. צריך מאמץ, לרצות. מה האמת? ואז כאילו מהבית הזה, אם זאת האמת, אז אי אפשר לקצר את הדרך. ומה האמת? שגם זה נכון בבית מסוים. בבית מסוים זה נכון, אי אפשר לקצר את הדרך. מה האמת? עכשיו, מה האמת? עכשיו, מה האמת? שמבית מסוים, אתה לא באמת יכול לקצר את הדרך, כי בסופו של דבר, אתה צריך, נגיד לדוגמה, אני אסביר לכם דוגמה, נגיד שמישהו, נגיד שיש שאלה, בסדר? במתמטיקה נגיד, אוקיי? ואומרים למישהו, תמצא את התשובה. ואומרים למישהו, תמצא את התשובה, אוקיי? ואז הוא מתחיל לחפש את התשובה ולקח לו יומיים למצוא את התשובה. ואז מביא מישהו אחר, אומרים לו, תקשיב, יש פה שאלה במתמטיקה ומגלים לו את התשובה. ואומרים לו, בוא תבדוק שהתשובה נכונה. אז לכאורה, מי היה יותר קצר? הוא שגילו לו, נכון? אבל זה לא יעבוד בחיפוש האמת. למה זה לא יעבוד בחיפוש האמת? כי בעיקרון, ומהיבט מסוים זה לא יעבוד. למה? כי אתה אמור לעשות אימות מוחלט של כל העניין. זאת אומרת, גם כשמגלים לך את התשובה, אתה חייב עדיין לבדוק את כל שאר האופציות שהן לא עובדות. אתה חייב, כאילו, בכל מקרה חייב לעבור על כל האפשרויות. אם נגיד האמת היא רעיון מסוים, וכדי להיות בטוח שהיא נכונה, צריך לשלול את כל שאר האפשרויות. אז בוא נגיד שאתה שואל אותי, נגיד ששואלים, מישהו שואל את עצמו מה האמת, ואז הוא מחפש את כל הרעיונות ואמר, אוקיי, זאת האמת. ואז מישהו אחר בא והוא שואל אותו, טוב, תגיד לי מה האמת, אמרו לו, האמת היא זאת. ואז הוא הולך ואומר, בדקתי שהאמת היא זאת, אבל כדי לבדוק שהאמת היא זאת, אתה גם צריך לעבור את כל האפשרויות ולראות שהן לא נכונות. בכל מקרה אתה צריך לעבור על כל האפשרויות. אם לא תעבור על כל האפשרויות, איך תהיה בטוח שזאת האמת? על כל האפשרויות. על כל האפשרויות. אז זה היינו? שזה דבר בלתי עניין. לא ישים. נכון, אתה צודק, זה לא ישים באמת. זה אין סוף אפשרויות. טוב, מה האמת? שאתה לא בודק את כל האפשרויות, אתה בודק את המהות שלהם, את הפרינציפ שלהם, אתה לא באמת צריך לעבור את כל הדברים בעולם. אתה צריך להבין את הפרינציפ של הדברים. אתה צודק שמהיבט מסוים אי אפשר לקצר את הדרך, גם זה נכון, בסדר? עכשיו, מהיבט אחר, אפשר לקצר את הדרך. עכשיו בוא נראה, בוא נקרא מרבי נחמן, בשיחות הר"ן, באות קי"ד, כתוב ככה, עכשיו בנקל יותר לעמוד בניסיון, עכשיו הרבה יותר קל לעמוד בניסיון. איזה ניסיון? להתגבר על רצון. אם יש לך רצון ואתה רוצה לנטרל את הרצון, אז זה הרבה יותר קל. למה? כי הראשונים שעמדו בניסיון, שברו את הקליפה הזאת של התאווה, עד שעכשיו בקל יכולים לעמוד בניסיון. ואפילו איש פשוט לגמרי יכול עכשיו לעמוד בניסיון. ועל כן אמרו תוקפו של יוספן ותנותו של בועז, ותוקפו של בועז ותנותו של פלטי בן ליש וכו' וכו'. כי תוקף הניסיון של יוסף היה דבר קל ופשוט אצל בועז שהיה אחריו, ותוקף הניסיון של בועז היה קל ופשוט אצל פלטי. כל מי שהיה אחרון יותר, הניסיון קל אצלו יותר. למה? אבל כן עכשיו, בנקל לעמוד בניסיון, אפילו יש פשוט לגמרי כמסגר לב. אז פה זה כמובן משהו מיסטי ולא נכנס לב יותר מדי, אבל בגדול זה אומר שבאופן יחסי כבר גילו לך את התשובה. עכשיו אתה רק צריך לבדוק שהיא נכונה. במקום להמציא אותה, אתה כבר רק צריך לעשות לה ולידציה. יש לך כבר את כל הנוסחאות, עכשיו תבדוק אותן. אתה לא צריך כאילו... עכשיו בוא תראה אם זה נכון. אני אתן דוגמה, נגיד בינם, נגיד מנהל עסק, אוקיי? 30 שנה, אני מנהל עסק. עכשיו בוא נגיד ניקח את השכל שיש לו אחרי 30 שנה, אם היינו לוקחים את כל השכל הזה ומביאים, והוא היה יכול לדבר עם עצמו לפני 30 שנה. האם ההוא שלפני 30 שנה היה לו יותר קל? אז מבית מסוים אפשר להגיד, לא, הוא בכל מקרה צריך להתמודד עם הכל. מצד שני, כן, היה לו יותר קל, כי הוא כבר אמר לו מראש, תדע לך, שים לב לזה ושים לב לזה ושים לב לזה. הוא עדיין צריך לעשות את אותם פעולות, אבל הוא כבר, אבל גילו לו במה להתמקד, מה לא להתמקד. מצד שני או שלישי, אל תדאגי, למרות שזה קל, זה עדיין מאוד קשה, יש לך הרבה דרך ללכת. אני לא חושבת שזה קל. הלוואי שתקיימי את הפתרונות הקלים. למה זה מאוד קשה? אני לא חושבת שזה קל. זה קשה, מה אמרו לך? אתה אמרת עכשיו. מה האמת, שאם נרצה, אפשר להפוך את זה, לצייר את זה כתהליך מאוד קשה. תראי, בוא נסביר פרקטית, אוקיי? קודם אמרת, האם תאמיני לי? תקשיבי. אבל האם תאמיני לי? קודם אמרת משפט, אמרת, האם תאמיני לי? רגע, שנייה, לפני כן אני רוצה להמשיך משפט אחר, שנייה. כזה דבר.
אם כדי להגיע לסוף צריך, נגיד, להיצמד לאמת, אוקיי, אז בזה אין דרכי קיצורו. אין דרכי קיצורו. אלא מה? שמה שקיצרו לך, זה חסכו לך לחפש פתרונות אחרים. כאילו מקדו אותך. עכשיו, אם נגיד, בוא נגיד, נגיד שבסוף להגיע לסוף זה להיצמד לאמת, נניח. אבל גם בנם שמחפש את האמת, הוא לא יודע רגע איזה אמת לחפש, מה זה אמת, איך אני יודע שהגעתי לאמת. גם בזה כבר חסכו לך. כמו לך, תקשיבי, אם יש לזה הפך, את לא בטוחה. אם את יכולה לחשוב אולי זה לא נכון, אז זה אומר שזו לא האמת המוחלטת. אם זה מוגדר ויש לזה משמעות, אז יש לזה הפך, ואז זה לא מוחלט, ואז זה לא האמת מוחלטת. זה כבר דברים שחסכו לך אותם. למה? כי אם לא הייתי מגלה לך את זה, אז היית מחפש את האמת, ואז היית מגיעה לאיזה משהו, והיית אומרת, רגע, זה אמת? זה לא אמת? איך אני יודע? אז כמו לך, תקשיבי, אם עכשיו תשבי שנה לחשוב על זה, זה המסקנה שתגיעי. אז את בודקת, אני אומרת, וואלה, זה הגיוני, אז בוא נתקדם קדימה. אם יש כמה אנשים שהם אומרים שהם מתארים חוויה שהם מגיעים, ואני מאמין להם. אוקיי. והם מתארים את אותו, את אותו חוויה, והם מתארים דרך שונה להגיע אליה. אוקיי. איזה חוויה מתארים? תארים חוויה של שהם הגיעו ל שהם לא חוסר שיפוטיות לעולם, והם לא מרגישים את האני שלהם. אוקיי. שזה דומה למה? לא הבנתי. דומה למה שאני מסביר עליו? כן. באמת? כן. אני לא אמרתי את זה אף פעם. לא, יש כאן... אני אמרתי את ההפך, אמרתי הפוך, שבסוף זה גם אני וגם לא אני, וזה גם שיפוטיות וגם לא שיפוטיות. אמרתי משהו אחר. כן. אז זה משהו אחר. לא, לפי דעתי זה אותו דבר. אוקיי, אוקיי. אז בהנחה שלפי דעתך זה גם אותו דבר, אוקיי. אז מה השאלה? כל אחד יש לו דרך שונה להגיע אליה. נראה לך שזה דרך שונה. אוקיי, אז מה השאלה? ושניהם מתארים את ה... וכולי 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 וכולי. אז מה השאלה? אוקיי. השאלה היא, אפשר ללמוד מכל אחד מהם. זה לא... זה לא אומר שיש דרך אחת, רק אחת. אז מה השאלה? האם רק דרך שלך נכונה, אבל דרך שלהם לא יכולה... לא, אתה תבדוק. אני אומר גם, אני אומר שלך מגיע שאני אגיד לך שגם הדרך שלהם עובדת. גם הדרך שלהם עובדת, אני ממליץ לך בחום, לך תעשה בדרך שלהם. אני לא מזלזל בדרך שלהם. נכון, זה מה שאני אומר. לכן אני ממליץ לך ליישם את הדרך שלהם. למרות שתכלס, אתה כן מזלזל בדרך שלהם. אתה יודע למה? כי עוד לא יישמת, גם את מה שהם מלמדים עוד לא יישמת. אם היית מיישם את מה שהם מציעים, היה שתי אפשרויות. או שהיית אומר לי, אני בטוח ב-100% שיש עוד דרך, או שהיית אומר, נכון, אני בטוח שאין עוד דרך. בינתיים אתה רק אומר שיש עוד דרך. לא בדקת לא את זאת ולא את זאת. כי אי אפשר להבין את זה. אי אפשר, נכון, אי אפשר. אז מה זה משנה? יש עוד 50 דרכים ואי אפשר, אז מה זה משנה? אם בסוף אי אפשר, אז מה זה משנה? אפשר לגשת לזה בהרבה כיוונים. אני מסכים איתך, ובאיזה כיוון אתה צועד? אתה צועד בכיוון שאומר בוא נחליט באיזה כיוון לצעוד. אני צועד לאט ובטוח. כן, באיזה כיוון? בכיוון שאומר בוא נחליט איזה כיוון לצעוד. אני לא מאמין בכלל בתהליך הזה. אז אתה... אז אוקיי, במה אתה כן מאמין? בסדר. אוקיי. ואתה סובל עם זה? כן. אוקיי, זה כל בסדר. טוב, אוקיי. שלום לכולם. כן. לכולם. אפשר להגיד גם אולי ש... נכון שנגיד הגילוי הדרך, נגיד לנו זה יותר ברור מאשר נגיד, נגיד הדורות הקודמים נגיד. אבל אני חושב שאנחנו חומרים יותר, נגיד, חלשים,
ביחס לראשונים, נגיד ביחס אליך, לעומת. מה האמת, שיכול להיות שזה נכון? מהבחינה הזאת, אז לא, כאילו גם בהשתרות. מה האמת, תיאורטית יכול להיות שזה נכון, בפועל זה לא נכון. למה? כי אתה ומי שהיה לפניך או אחריך או זה, זה אותו דבר. אין הבדל. לא, נגיד בעולם הגשמי, אני רואה שאנשים היום הרבה יותר רגישים, יש להם יותר, אבל מפת הסף הרגישות שלהם שונים מאשר דורות הקודמים. אתה לא באמת רואה את זה. אתה לא באמת רואה את זה. למה אני לא רואה את זה? אתה רואה את זה, מה אתה רואה? לא. אני רואה, נגיד שהיום, אפשר להגיד, נגיד שמבחינה גשמית, אדם יש לו היום יותר מאשר דורות הקודמים. זה עובדה. זה עובדה, זה לא פירוש. לא, אני אומר, אז אני אומר, אפשר לבוא, לכאורה אפשר לבוא לומר, אז לפי זה, היום החיים יותר קלים מאשר פעם. קלים מהיבט מסוים. יפה. שזה גם עובדה. כן, יפה. עכשיו, נכון. אני בא להגיד, אבל זה לא בהכרח באמת קלים יותר, כי היום גם אנשים מבחינת הרגישויות שלהם, הדרישות שלהם שונות. אז בהתאם למה ש... לא, הרגישויות שלהם לא שונות, הדרישות שלהם שונות. הדרישות שלהם שונות, אז... לא רגישות, הרגישות כן. יותר רגישות, רק שם יש לך רצון לכם. יפה, אז בסופו של דבר, כאילו, החיים נשאר אותו דבר פחות או יותר. למרות שכאילו רואים שוני גדול, אז גם מבחינת האמת, למרות שהיום, כאילו, הדרך לאמת יותר גלויה, אבל מצד שני, הנפשות היום, זה נטרח להם גם כן, לעומת הנפשות של הדורות הקודמים. נגיד, או אתה, נגיד. אתה שואל שאלה אחרת. הוא אומר, כזה דבר, הוא אומר, אם אנחנו אומרים להגיד, לא משנה מה נביא לך, אתה תמיד תרצה יותר. נניח, אוקיי? אז לכאורה, אז אפשר לומר, גם לא משנה... איפה תתחיל, תמיד יהיה לך קשה יותר. משהו כזה, ברמה הלוגית, הוא אומר כזה דבר. הוא אומר, תסתכלו, אם אנחנו אומרים ככה, אם נביא למישהו 100 שקלים, הוא יהיה מאושר, תלוי מי. עכשיו, מה אנחנו אומרים? שלא משנה כמה סכום תביא לבן אדם, בסופו של דבר, הרצון שלו יכול לגדול, נכון? אז הוא אומר, זאת אומרת, מה ראינו לכאורה? שגם אם תיקח את כל המשאבים של מישהו אחד ותיתן אותם למישהו אחר, זה לכאורה היה אמור יותר בקלות לפתור את הבעיה של האדם שנתן לו את המשאבים, אלא מה שגם הצרכים שלו גדלו. אז הוא אומר, אולי פה גם נאמר אותו דבר, למרות שיש לבן אדם את כל הידע, אבל אולי יש איזה רמת קושי שעלתה נגיד, משהו כזה. אבל מה האמת? שפה מדובר על משהו שהוא, על המוחלט, כאילו זה ביחס למוחלט. זה לא שתי מטרות יחסיות, זה לא שאנחנו מכוונים לאיזה מקום, תסתכל, נגיד לגבי עושר, נגיד מה שדיברנו, נגיד לגבי רצונות, אף אחד לא מכוון לעושר המוחלט. אם אנחנו מכוונים לעושר יחסי, אז לא משנה מאיזה נקודה תתחיל, אתה תמיד תהיה רחוק באותו מידה ממילוי הרצון שלך, למה? כי תמיד יהיה לך רצון אחר, יהיה לך את זה, תרצה את זה, יהיה לך את זה, תרצה את זה, אתה אף פעם לא קרוב יותר, אוקיי? אבל לעומת זאת, פה מדובר על משהו שהוא מוחלט שאי אפשר, כאילו, אין מעליו, זאת אומרת, אי אפשר להתקדם מעליו. אין לו היפוך. כאילו, אם אתה קרוב אליו, אז אתה קרוב אליו. כאילו, או שאתה קרוב אליו, או שאתה רחוק ממנו. אבל זה כבר נקודת המוחלט עצמו. כל עוד אתה לא שם, אז כל הנקודות שומעות. זה מצד המוחלט. כל הנקודות שומעות.